הכל קטן עלינו. קוסם המדינה, קוסם הביטוח לאומי, קוסם העבודה, כל הזמן שלנו. חיים, וזה מה שחשוב. אף אחד לא בדיוק עושה משהו בשביל מישהו אחר, כל אחד דואג תחת שלי. מנקה את החדר שלו, מבשל לעצמו, דואג לעצמו. הוא לא כל כך יודע מה קורה בחדר השני. אתה יכול לדפוק שעות בדלת, אבל שתרגיש חופשי מספיק לפתוח את הדלת ולהיכנס ולהרגיש בבית, ותשאר בחוץ. יש ריח של אביב, תמיד יש אביב בבית. אביב נראה לי מכיל את כל הריחות האפשריים. הבית של ישראל בנוי בעיקר מבולשיט. בצורה מעוותת כלשהי, נוח לי בבית הזה כי אני מכיר אותו. אבל בתכלס אני סובל אותו. לא אוהב אותו בשיט.